שיחות על מחול בישראל, טלי אשל ואני רינה גלוק, משוחחות היום עם תמרה מלניק בירושלים, בסטודיו שלה, ואנחנו מאוד שמחים להיות פה. אני רוצה לשאול אותך קודם, מתי עלית ארצה? למה עלית ארצה? אני עליתי ארצה באוקטובר 71, הגעתי לכאן כבר נשואה מפריס, אמנם במקור אני בלגית, נולדתי בבריסל, מהורים ניצולי שואה שנפטרו היותי עוד נערה צעירה. זאת אומרת, אני מה שמגדירים דור שני לניצולי שואה, ואני יותר הייתי אומרת אפילו דור וחצי, מכיוון שלאחר המלחמה בבלגיה אני מצאתי את עצמי כילדה בתוך מוסדות נוצריות, מכיוון שהוריי הגיעו מהשואה שבר כלי ולא היו מסוגלים, גם בגלל מחלות, לא היו מסוגלים בתקופות מסוימות להחזיק אותי ואחי בתוך בבית, כך שחלק מ... אם אפשר לקרוא לזה אביי, עברתי במוסדות נוצריות. ביחד עם אחיך? לא יחד עם אחי, אלא לבד, מכיוון שחליתי במחלת שחפת שנדבקתי מאבא שלי, ונשלחתי לסנטוריום, שזה היה מוסד נוצרי. אני מספרת את זה כי מאוד חשוב, זה נותן גם כן רקע ליצירות לאחר מכן, זאת אומרת מה הבחירה שלי ואיך בחרתי את הכיוונים שבחרתי בהם בתוך היצירות. אני אבל אומצתי בבלגיה על ידי אישיות מדהימה, פדגוגית, יהודיה, שהקימה בבריסל בשנות ה-30 תיאטרון יידיש, והיא הייתה מהזרם של יאנוש קורצ'אק. זאת אומרת, מווילנה היא הביאה איתה את כל הגישה של יאנוש קורצ'אק, וגדלתי בעצם דרך הגישה שלה גם בבית ספר רגיל, אבל גם בתיאטרון יידיש ובבית ספר ליידיש בימי שלישי וראשון, פעמיים בשבוע. והיא הרגישה שבאמת אני עוברת ילדות לא רגילה, ילדות של גם אלימות וגם אנטישמיות וגם במוסדות נוצריות, ודרך היידיש היא בעצם נתנה לי יכולת לעלות על במה ולשיר ביידיש. בגיל 15 היא כתבה בשבילי מופע יחיד ששיחקתי בגיל 15 על סיפורי חלם. הייתי ילדה מסיפורי חלם, ואני זוכרת את עצמי גם כן מופיעה בכל מיני הצגות שהיא נתנה לי, ובעצם היידיש שיקם אצלי זהות שהייתה זהות שבורה, זהות יהודית של שואה, כי אמא הייתה מספרת לי את כל הסיפורים הנוראים שעברו עליה. כילדה בת 5, כשהייתי בבית, אני בעצם שמעתי כל כך הרבה סיפורי זוועה בגיל הזה, שהמורה הזאת, שמה מרים לודסקי קאץ, שהיום היא כבר נפטרה הרבה מאוד שנים, אבל נמצאים פה בגבעת חם את כל החומרים עליה, גם במוזיאון היהדות בבריסל. היא הייתה אישיות שהשפיעה מאוד מאוד חזק על הדור שלי בבריסל,
עד היום יש בית ספר ליידיש בזכותה ממש מתקיים ועושה חיל. ובאותו תקופה, קצת יותר מאוחר, בגיל 17, הייתי מאוד פעילה בתנועות נוער. מצאתי את עצמי במזכירה של השומר הצעיר בבלגיה, וכך פגשתי את בעלי לעתיד בלונדון, כשהוא היה פעיל באיחוד הבונים בפריס. הוא היה דמות מאוד פעילה באיחוד הבונים. אנחנו נפגשנו בלונדון, הרקדתי שם ריקודי עם, ושלחו לי איזה מלווה אחד באקורדיון שהוא היה פריזאי ושהפך להיות בעלי, וכך נוצר הקשר בין דוב וביני, אחרי שבעצם כיכפתי בבריסל גם כזמרת יידית, מכיוון שאני הקמתי בבריסל, הקמתי קברט עם אנשים שבאו לחוג לריקודי עם שניהלתי בבריסל. מאיפה התחלת לרקוד ריקודי עם? בתנועת נוער, בשומר הצעיר. זה היה הווי שלנו, ומכיוון שראו שאני ילדת במה וגם שרה וגם רוקדת וגם משחקת, אז נתנו לי לנהל את החוג המרכזי בבריסל, והייתה לי שם להקת ריקודי עם. אבל בו זמנית באו המון גויים לחוג הזה, ביניהם היו כמרים, ומצאתי את עצמי עם הכמרים האלה מקימה קברט בבריסל עם כמרים ליד כנסייה, כי גם באותה תקופה ניגנתי עוגב. זאת אומרת, כן, 4 שנים אני ניגנתי עוגב בכנסייה, והם נתנו לי לנגן בכנסייה את העוגב, וככה גם הייתי זמרת וגם הייתי מנגנת וגם הייתי משחקת. ובלימודים בבית הספר, מכיוון ששוב אני מספרת על הלימודים שלי בבריסל, למדתי בתיכון 4 שנים לטינית, שנה יוונית עתיקה, כי זאת הייתה הדרך לגדל את ה... לעבור את החינוך. היינו מושקעים בחינוך שהוא יותר אומני, זאת אומרת, אדם צריך לדעת מהכל על הכל, ולא בצורה שטחית, אלא בצורה מעמיקה ביותר. כשבאותו זמן גם למדתי על דובנוף, על אברום רייזן, על שולם עלייכם, על פרץ, בתוך המעברות שלי ביידיש. זאת אומרת, כל הידע שלי היה מאוד מאוד רב גוני. וגם סיימתי בית ספר לסמינר למורים בו זמנית, כי גם רציתי להשקיע בחינוך. מאוד נמשכתי לחינוך כתוצאה מזה שאומצתי על ידי פדגוגית ברמה כזאת, ואני ראיתי את עצמי באמת הולכת לכיוון הזה. זה הכיוון שממנו אני באתי לארץ בשנת 71. בדרך לארץ הגענו באונייה, כי אז לא היינו מגיעים בטיסה. הגענו באונייה עם ארגז בגדים, והחלטנו דוב ואני להגיע לירושלים. הנושא של הקיבוץ, אמנם היינו קשורים לגרעין בתוך התנועות נוער שלנו, אבל הנושא של קיבוץ לא כל כך משך אותנו. אנחנו היינו יותר מדי, רצינו לנהל את החיים שלנו בצורה עצמאית. החלטנו שירושלים היא עיר מושכת,
היא עיר עם אישיות, לא רצינו תל אביב, רצינו באמת עיר עם היסטוריה, עם מסורת, עם יהדות, הרגשנו פה באמת מרכז, מרכז רוחני מעניין ויוצא דופן. לא כמו תל אביב שיותר, הרגשנו יותר, מכיוון שאנחנו באנו מעיר כמו בריסל, והכרנו בלונדון וגם מפריס, רצינו עיר עם אישיות, והרגשנו שבתל אביב אין כל כך הרבה אישיות. ובדרך, כמו שסיפרתי לכם, הגענו דרך באונייה, ועל האונייה קיימו לנו תחרות שירה. ואני מוצאת את עצמי שרה על האונייה שמביאה אותי לארץ, שרה ביידיש כמובן, נותנת רסיטל שלם בשירה ביידיש בדרך העלייה שלי לארץ. זה נשמע מאוד עזוי, אבל זה מה שקרה. וניגש אליי איש רדיו, אולי, אני לא יודעת אם אתן זוכות, את אדי אלפרין מכל ישראל, שאמר, תשמעי, אני רוצה לעשות עלייך תוכנית כשאת מגיעה לארץ, וקחי את הכתובת שלי, אנחנו נעשה איתך תוכנית ברדיו. הגענו לירושלים, ולא ידענו אפילו איפה אנחנו נלך לישון. לא הייתה לנו שום כתובת. הגענו למשרד הקליטה, והסתכלו עלינו, מאיפה אתם נחתתם, לא מחכים לכם. בקיצר, הגענו לאיזה מרכז קליטה של אקדמיים ברחוב שימוני פה, ואני אמרתי לעצמי, בוא נראה מה קורה באקדמיה. שמעתי על אקדמיה למוזיקה ולמחול. מאיפה שמעת על זה? כי הייתי פעילה בפריס, אני ריכזתי בפריס, הייתי מזכירה של הנוער וחלוץ של הסוכנות היהודית, וסיפרו לי קצת על האקדמיה. כתבתי לאקדמיה שאני מעוניינת ללמוד באקדמיה, יש לי רקע במחול, זאת אומרת בריקודי העם, יש לי רקע של במה, אני זמרת יידית, אני פה ושמה. לא קיבלתי תשובה, אז החלטתי, אני מגיעה, נחתתי באקדמיה, ופעם ראשונה בחיים אני מגלה מה זה אולם בלט. בחיים שלי לא הייתי באולם בלט. לא ידעתי מה זה בלט, לא ידעתי מה זה מחול מודרני, רק ידעתי מה זה ריקודי עם. וחסיה עם הלב הגדול, עולה חדשה, בוודאי שנקבל אותך, ניתן לך חודש ניסיון, שתתנסי ותנסי, ולמה לא? תיכנסי ברוכה הבא, חייבים לעזור לעולה חדשה. וככה אני הגעתי לאקדמיה. המורים כמובן היו גרטרוד קרוס וחסיה ולינדה, לינדה הודס ורודה מנס ונוימן ואדית, אדית, אני לא זוכרת את של לינדה קניאזף, ופשוט בשבילי זה היה עולם שאומנם חלמתי על זה כילדה, אבל לא עלה על דעתי שכאן בארץ הדלת הזאת של הבלט תיפתח לי בכזה דלת ענקית, זאת אומרת להגיע לארץ חדשה. וכמובן שבאותו רגע שהגעתי לאקדמיה נסגרה לי לגמרי הדף של היידיש. אמרתי טבולה רזה, מגיעים לארץ חדשה, מנסים ליצור זהות חדשה, זאת אומרת אנחנו מנסים להיות ישראלים בכל דבר, וגם בבלט וגם במחול מודרני ננסה להיות ישראלי.
עכשיו, כמובן שהשנה הראשונה הייתה שנה מאוד קשה, כי בשבילי זה היה ללמוד שפה שהיא הייתה בשבילי לגמרי חדשה. וגרטרוד הייתה שמה, הבן אדם שהכי הרגישה, אני אדם של במה, זאת אומרת, לא היו לי בעיות כדי לבטא, כדי לדבר, כדי, כי רק תיתנו לי במה, אני מככבת, כי אני, יש לי מה שנקרא חיידק במה. אני גם זוכרת את עצמי, דרך אגב, על במה, בגיל 5, במוסד, הסנטוריום הזה, במוסד הנוצרי, שהופעתי ליום האם, ואני גם זוכרת, נתנו לי כתפקיד על הבמה לגלם תפקיד של ילדה שנותנת פרחים לאימא שלה, שזאת הייתה ילדה יותר בוגרת ממני, וכל ההורים ישבו בקהל, ובאיזשהו שלב אני רואה את האימא שלי שמה, ואני הייתי פספוסה בת 5.5, ואני רואה את אימא שלי בשורה ה-20, ואני כבר לא יכולה, אני לבמה, אני רוצה להגיע לאימא שלי. והאחות, זאת אומרת, זה היו נזירות, ראתה שאני, אין לי סבלנות כבר להגיע לאימא שלי, לקחה את הפרחים של הילדה, דחפה לי את הפרחים בידיים ואמרה לי, לכי לאימא שלך. בשבילי זה היה ניסיון במה הראשון שלי. זאת אומרת, אני זוכרת את זה כניסיון במה ראשון. עכשיו, אחרי חודש באמת התקבלתי לאקדמיה, וכמובן שהצעדים, ההתקדמות שלי הייתה מהירה מאוד. מכיוון שאני הייתי צמאה לרכוש כמה שאפשר את הכלים ולהצטיין, מכיוון שאני גם הייתי תלמידה מאוד מצטיינת גם בבית ספר בבלגיה, זאת אומרת אני גם סיימתי לימודים באמת בהצטיינות, וכיהודיה תמיד אמרו לי היהודים חייבים להצטיין בתוך חברה שהיא מאוד מאוד אנטישמית, כי באמת חוויתי הרבה מאוד ילדות בסביבה עוינת, והייתי חייבת כל הזמן להיות הכי בסדר כתוצאה מזה. זאת אומרת, אני הייתי ראשונה במחזור הלימודים שלי בסמינר, גם כן על כל המחזור. ואותו דבר כאן, זאת אומרת, אני הייתי צריכה להצטיין בלימודים פה. כעבור שנתיים, זאת אומרת, אחרי שנתיים שלמדתי באקדמיה, הצטרפתי ללהקה של חסיה, וכמובן, אפילו לא שנתיים, אחרי שנה כבר, חסיה ביקשה ממני להצטרף ללהקה שלה בתל אביב. אני גם כן, הופענו במלחמת יום הכיפורים, הופענו עם הלהקה שלה בכל החזיתות, בצבא, ודוב היה האקורדיוניסט שליווה אותנו, זאת אומרת, היו לנו חוויות יוצאות מן הכלל עם הקבוצה של חסיה. היינו בתוך טנדר, היינו עוברים ממוצב למוצב, היו לנו באמת חוויות יוצאות מן הכלל. ובאותה תקופה חסיה בעצם פנתה אליי, כי התחלתי ללמד בתיכון של האקדמיה, עוד לא הייתה מגמה, ולימדתי מודרני. זאת אומרת, השתדלתי בעצם בזמן שאני לומדת להעביר את החומרים שאני לומדת, אני מעבירה את זה לתלמידים, שזה דבר נפלא, כי באותו זמן שאתה לומד, אתה מלמד, אז אתה יכול באמת להבין איך ליישם את זה על עצמך. זה הרבה יותר קל,
ואני גם חושבת שזה תרם לי להתקדמות מהירה. לימדתי כבר בתיכון, ובשנת 76 חסיה ביקשה ממני להקים יחד עם שלום חרמון, עשינו את זה, הקמנו את מגמת המחול של בית הספר התיכון, אבל לימדתי שם כבר שנתיים לפני כן את המחזורים שבעצם עוד לא עשו בגרות, וכשהקמתי את המגמה למחול אני קודם כל היה לי מאוד חשוב כמחנכת, מכיוון שכמו שסיפרתי מקודם אני בוגרת סמינר, ולי מאוד חשוב שהגישה בהוראה תהיה גישה חינוכית, זאת אומרת אנחנו לא מחנכים למצוינות בלבד, אלא גם מהו הדרך שמחנכים, כי אני באה מסכולה מאוד, אז הייתה סכולה מאוד עכשווית של בהשפעה של מונטסורי, של פרבל, של פיאז'ה, של דקרולי, שהם שיטות שהם לוקחות יותר את עולם הילד כעולם המציאות שבו הוא נמצא, ואנחנו כמבוגרים לא נוחתים עליו, אלא אנחנו יותר מנפתים את הילד מתוך החוויות שלו לרכוש ידע, אלא לא נוחתים על ילד עם ידע של הבוגר. אני מקווה שזה מאוד ברור. ולי היה מאוד חשוב שבמסגרת לימודי מחול יהיה גם מקום מאוד חשוב ליצירה של הילד, זאת אומרת לא לקבע אותו על ידי חומרים שמלמדים כמו טכניקה או בלט קלאסי או מחול מודרני, אבל גם שישמרו על היכולת שלא להביע מתוך ראשוניות שלו, ולא מתוך זה שעבר עליו כבר, שעבר עליו כזה עומס של ידע דרך הטכניקה, אלא שיש זרימה אפשרית ליצירה שלו. ובשביל זה היה לי מאוד חשוב, כשאני הקמתי את המגמה, קודם כל לתת מקום מכובד למה שאני קראתי לו אז קומפוזיציה. כי אז לא קראו לזה קומפוזיציה. למה קראתי לזה קומפוזיציה? כי באותה התקופה דוב למד קומפוזיציה באקדמיה, ואני חילקתי עם דוב הרבה מאוד ידע במוזיקה, זאת אומרת כל הצורות במוזיקה, מה שלומדים בעצם בקומפוזיציה במוזיקה, ולא רציתי לקרוא לזה יצירה, קראתי לזה קומפוזיציה. ובמסגרת הקומפוזיציה הייתה אימפרוביזציה כמובן, ואיך לומדים לחבר בעצם קוריאוגרפיה. משם בעצם באה המילה הזאת שאני יזמתי, שקראתי לזה קומפוזיציה. כמובן שהמחזורים הראשונים זה לקח לנו קצת חבלי לידה, אבל מהמחזורים הראשונים יצאו הרבה מאוד היום בארץ שמצליחים בצורה בלתי רגילה, שזה שרון אייל. חופש שכטר, אם שמעתם על חופש, שדרך אגב מעבר לזה שהם גם למדו בתיכון, הם גם באו ללמוד אצלי בתיאטרון מחול ירושלים, היו באים גם בערב, בגלל הבדלי הרמות בכיתה היה לנו קושי מאוד גדול
כי באו מרקע כל כך שונה מבחינת המחול, היו תלמידים יותר מתקדמים, פחות מתקדמים באותה כיתה שלא אפשרה לנו לתת שיעורים הומוגנים, זה היה מאוד מאוד מורכב, וזאת הסיבה שחלק מהתלמידים שהיו ברמה יותר גבוהה היו מגיעים אליי. מתי פתחת את התיאטרון? המחול? את תיאטרון המחול אני פתחתי בשנת, זאת אומרת, הבית ספר עצמו מיד אחרי מלחמת יום כיפור. זאת אומרת, אבל זה היה עדיין סטודיו. זה היה סטודיו שעבר לרנה קסן, כי הייתי צריכה להחיב אותו, זאת אומרת, סטודיו יותר גדול, ודוב בנה לי שם רצפת עץ, כי היו צריכים רצפת עץ, כשבאקדמיה עוד לא היה רצפת עץ, זה היה רצפה של אולם 106, רצפה מאוד קשה, ובשנת 83 אני העברתי בעצם את כל הסטודיו הזה לבית פומרנץ בלב ליבו של שכונת מצוקה של שמואל הנביא, שזה ממש היה, זה היה מעשה הירואי, מכיוון שללכת לבנות בית ספר וסטודיו בשכונת מצוקה שהיו הרבה מאוד נרקומנים, אבל הקרן לירושלים מימן לי שם שכר דירה, ואמרו נותנים לך מקום, תהני ממנו, תקי משם, ולי היה מאוד חשוב באמת גם להקים מקום מכובד בשכונה שהיא שכונה ענייה, ולהכניס בתוך השכונה מקום תרבות ולעשות מה שאני מאמינה בו, מה שנקרא אינטגרציה. זאת אומרת, לאפשר לילדים מיעוטי יכולת מתוך השכונה הזאת להגיע גם לתרבות ולאומנות ולקבל מהשכונות האלה יוצרים שיש להם אמירות אולי הרבה יותר מן החיים מאשר ילדי, מה שאני קוראת להם ילדי קצפת. וכאן אפשרתי גם לילדים האלה להיכנס לעולם שהוא מזוהה עם יותר בורגנות וקהל, זאת אומרת אוכלוסייה שיש לה את היכולת, ולהכניס אותם בתוך המקום הזה. עכשיו, אלה שבאמת התלמידים באקדמיה, בתיכון, שהיו יותר על רמה, היו מגיעים גם כדי להשלים ולעבור, לעשות שיעורים שהם יותר על רמה, כי בתיכון היה יותר קשה לקבל את השיעורים האלה. ומתי התחלת לעבוד עם רקדנים בתוך המסגרת של התיאטרון מחול? תראי, מה שקרה קודם כל באותה תקופה, זה קרה כל כך הכל באותה תקופה, אני קיבלתי הזמנה מפלורה קושמן, שאז לימדה באקדמיה, לרקוד סולואים שהיא רוצה שאני אופיע איתם. ואז אמרתי, אין בעיה, אני אקים בשביל פלורה קבוצה. זאת אומרת, וזה היה ב-75, וביקשנו מחסיה שנוכל לעשות את החזרות באקדמיה, כי לא היה לנו אולם. ואז הזמנתי את מירי ביאלר, והוצאתי את תימנה מהדסה כדי שהיא תחזור לרקוד, וכך אני הקמתי בשביל פלורה קושמן את הלהקה של הראשונה, שזה היה לפני סדנת המחול הירושלמית, וכך הופענו במשך שנה, הופענו בתיאטרון ירושלים,
דוב ליווה אותנו כמוזיקאי מאוד פרקשנס, כלי הקשה ו, ומוזיקה, ואז הצטרפה איה, איה רימון, ואז הצטרפה מיכל ישראלי, ואז הצטרפה יותר מאוחר, אבל מי שעוד הצטרפה סואלי. וכך אנחנו הקמנו ועברנו מהתיאטרון ומהאקדמיה לבית רינה ניקובה. ובבית רינה ניקובה זה כבר הפך להיות סדנת המחול הירושלמית, שהצטרף אז ירון מרגולין. וככה כל התמונה של הסדנת המחול הירושלמי בעצם קיבלה צורה ראשונית. עבדה אז איתנו גם אנה סוקולוב, שעשתה איתנו את ליריק סוויט, וגם כן ביל לותר, שבעצם הכרתי את ביל, הכרתי בשנת 74 או 75, והפכנו להיות ידידי נפש. זאת אומרת, אני ממש, אנחנו נדלקנו אחד על השני, וביל מצא בתוך בית מיילניק, הוא מצא בית. זאת אומרת, הוא ממש הרגיש, אנחנו הרגשנו שיש לנו הרבה מאוד עניינים רגשיים, לא רק מעבר לאומנות, גם אנושי. זאת אומרת, אנחנו היינו כמו אח ואחות. ולי מאוד חשוב לציין את ביל, מכיוון שברגע שהוא הגיע, אני התחילו סימני שאלות בכיוון שלי כתמרה יוצרת. באותה תקופה, זה היה ב-74, הייתי עם גרטרוד, כי גרטרוד ליפתה אותי כל היצירות הראשונות שלי. הייתי עם גרטרוד במופע של בדור, שראינו את ז'נט אורדמן על הבמה. זה בערך 74. ראינו את ז'נט אורדמן על הבמה בתיאטרון ירושלים, מופיעה בתפקיד של מכשפה של ימי הביניים שהולכים לסחוף. ומהתקרה ירד צלב ענק. אני ישבתי עם גרטרוד ושנינו היינו בשוק. זאת אומרת, איך מגיעים למצב כזה שפה בבית שלנו בישראל מופיעים עם מופע שיורד מהתקרה צלב ענק, ובשבילי גם צלב זה היה סמל של בעצם כל ילדות במוסדות נוצריות שחייבו אותי ללכת לכנסייה, לקרוא על הברכיים לפני בערב, בלילה, בחדרי שינה היו לנו מיטות ברזל, והיינו צריכים להתפלל למריה בלילה. בשבילי זה היה מין פלשבק נורא בתוך ילדות שגדלתי באירופה. ולא רק זה, זאת אומרת, גם אז פול סנסרדו על ריקוד של בת שבע, שעסק בסיפור של ישו, על מוזיקה של הדאג'ו של אלבינוני על הסיפור של ישו. ואני חושבת שהדבר האחרון זה כשפלורה החליטה לתת לי ריקוד סולו, שהיא אמרה, אני מעבירה לך את זה מיועד נערים שרקד את הסולו הזה, על ניגרו ספיריטואל, ג'יזוס, it will be alright. ובשבילי התחילו באמת
it started to be not to be all right. זאת אומרת, אני הרגשתי, אני הולכת לכיוונים שבכלל לא מתאימים לי. ובאותה תקופה, ב-78, ביקשו ממני על סדנת המחול הירושלמית לעשות ריקוד לעצרת יום השואה ביד מרדכי על מוזיקה של נמי ליף, של אינם, נמי ליף, שכתב את המוזיקה הזאת, לעשות ריקוד על השואה. וכמובן שבאותה התקופה הכל התחיל אצלי בתוך הלב, האם אני צריכה לעשות ריקוד על השואה? האם זה מתאים לי? אומנם עשיתי, כי כולם אמרו, תעשי, תעשי, זה חשוב, זה חשוב, אבל אני עשיתי את זה בשני צעדים קדימה וצעד אחורה. שני צעדים קדימה וצעד אחורה. כי כל הנושא של השואה אז לא דיברו על מה ש... זה פשוט היה בשושו. כל הנושא של השואה לא רצו לדבר על זה. זה היה במין דבר שאנחנו פה גיבורים. אנחנו עם של גיבורים, אנחנו לא עם של קורבנות ולא בא בחשבון. אבל בכל זאת אמרתי אני חייבת לעשות. ואז בשנת 78-9 פניתי לישראל אלירז, בגלל שהכרתי את ישראל דרך אנה סוקולוב, כי אנה עשתה ריקודים, עשתה קוריאוגרפיה ליצירה של של של, של המורה של דוב, של קופיטמן, שהוא עשה חנה סנש, וישראל אלירז כתב את הליברטו. ואמרתי לישראל, ישראל תשמע, אני רוצה לעשות מופע על עם השירה שלי ביידיש. אני רוצה לחזור לחומרים שלי, זה חסר לי. אני בעצם, מה באתי לעשות פה? אני באתי הביתה. זאת אומרת, אני רוצה להיות יוצרת יהודיה, אני לא רוצה להיות יוצרת אמריקאית או יוצרת בלגית או יוצרת, אני רוצה ליצור בתוך החומרים שבעצם אני נמצאת בשבילהם כאן בארץ. והוא הסתכל עליי ואמר, אבל את יודעת, אם את עושה ביידיש, מי יבוא? רק הסכנים יבוא. אמרתי, אני רוצה לעשות משהו שדווקא לא הסכנים יבוא, אבל רק צעירים יבוא. כי באמת לא הייתה לי בעיה, אני הייתי מורה מצליחה, היו לי המון תלמידים, זאת אומרת, אם אני מעלה מופע ביידיש בלב הכי יבואו, כי יבואו לראות מה המורה שלהם עושה עם זה. ועשיתי, הגעתי לנושא שבעצם היה מאוד קרוב לליבי, ועשיתי, יחד עם ישראל, עשינו ליברטו, סביב הנושא של האם היהודיה. ואני עשיתי מופע על האמא שלי. בעצם זה מה שהיה לי חשוב, דרך האישה היהודיה, האם היהודיה, וזה נושא שהוא בעצם מדבר אל כולנו. נושא כמו האם היהודיה. ויצאתי עם מופע שביים אז ראובן מורגן, שהיה במאי מאוד ידוע, והוא עזר לי להעלות את המופע הזה, כי אני ידעתי שאני אצטרך במאי, כי החומר הוא כל כך ורסטילי שלא יודעים איפה להתמקד ואיך להתמקד. ואז אנה סוקולוב החליטה לתת לי סולו, והיא למופע הזה נתנה לי סולו קדיש על הקדיש של רבל, נתנה לי סולו, זה בשבילך תמרה, קחי, זה בשבילך. וככה התחילה הכיוון בעצם כיוצרת, הכיוון שלי כיוצרת ישראלית שחיה בארץ. ואז באמת במשך 3 שנים העליתי עוד הופעה, מופע יחיד,
ואז בשנת 83-4 החלטתי להקים להקה משלי. שאלת איך התחלת? הייתי חייבת לספר קודם כדי שאני אוכל להגיע לנושא הזה. והוזמנתי לעשות מופע לפסטיבל ישראל, מופע חוץ בפסטיבל ישראל 84, ולקחתי את התלמידים המוצלחים שלי, בין היתר את אורלי שראיתם מקודם, שהייתה ביניהם, ומכיוון שאני עבדתי עם קבוצה של אומנים שחזרו בתשובה, אני לא חזרתי בתשובה, לא היה צורך בשבילי לחזור בתשובה, כי הייתי בתוך החומר, אני לא צריכה לטעום מזה, כי אני גם כשגדלתי בתוך הבית שלי אצל אמא שלי, אמא הייתה שומרת מצוות, היא הייתה מכשירה את הכלים, היא הייתה מדליקה נרות בשבת ומכסה את מכונת התפירה בסדין לבן, שלא יראו את כלי העבודה שלה. היא הייתה מחזיקה קרפיון בתוך הגיגית לפני החג, היא הייתה שולחת אותי לשחיטה עם תרנגול חי לפני הכפרה. זאת אומרת, אני גדלתי בבית ששמרו מצוות, ובשבילי הדלקת הנרות זה היה ההווי שלי היחידי כילדה כשהייתי בבית, לא במוסד הנוצרי. וישבתי עם כל ה... והייתה שם בתיה לנצט, כי הייתה, היה שם ישראל אידלסון, ברנר, יהודה מורלי, זאת אומרת, זה כל מיני יוצרים מכל מיני אומנויות ששאלו את עצמם מה מותר, מה אסור. אני הלכתי בשביל הסקרנות שלי, ואז עשיתי מופע על המגן דוד, על הפילוסופיה של פרנץ רוזנצווייג, שקראתי לו שלוש מחשבות מאת רבי נחמן מברסלב, שבעצם דיבר על שלושת המישורים בתפילה ביהדות, של הדיאלוג של האדם אל אלוהים, ההתעלות נפש האדם בזמן התפילה, והאופקי התחתון, החזרה של האדם לעצמו בסוף התפילה. ולכל אחד לקחתי מחשבה מתוך הספר של ברסלב, תיקון הלב, ולקחתי מחשבה, וככה עשיתי את המופע הזה בלב ליבו של הקרד, או בכיכר בתי המחסה, ברוב היהודי, שישבו אלף איש בכיכר, ביניהם אנשים ממש חרדים ממש. נגמרה המופע, זה היה רק בנות, נגמרה המופע, ניגשו אליי שני אברכים ביידיש, מכן רד מיטאי חשטיק לבורט אין יידיש, אם אתם יכולים, אפשר לדבר איתך ביידיש? אמרתי, בוודאי, איזה שאלה, קבוצה רפרגת. תגידי, מאיפה החומר שלך? מאיפה לקחת את החומר? אמרתי, סליחה, אבל הסתכלתם על נשים? למה לא? אז באמת בזמנו, הסתכלו, זה לא היה אסור. היה כל כך צנוע, אמרו לי, מאיפה, איפה אפשר לראות אותך עובדות? ואז אני הבנתי בעצם שאפשר לעבוד בדו שיח, אפשר לעבוד בין העולם החרדי והחילוני, זאת אומרת הכל בדרך כבוד אחד עם השני, ואז זה הביאה אותי ליצירות הבאות שלי. וכך התחילה להקה, ובשנת 85 הקמתי את הלהקה, יצאנו עם תוכנית ראשונה, שבתוכנית הזאת החלטתי לתת ליוצרים נוספים, מכיוון שלא היה מקום ליוצרים ישראלים ליצור,
לא קיבלו באף מקום אפשרות ליצור מסכנים. ונתתי אז לדינה ביטון לעשות על שלמה בר, ונתתי לליורה אקסלרוד לעשות ריקוד, ונתתי לריצ'רד אורבך לעשות ריקוד, וליאיר ורדי, ולעדה אורן, ולי היה מאוד חשוב שתהיה קבוצה בארץ שאפשר לגשת לקבוצה וליצור עם הקבוצה הזאת. כמובן שעם הזמן ביל שליווה אותי גם כחבר, גם כידיד, גם כמאוד עודד אותי בכיוון של תמשיכי ליצור ביהדות, מכיוון שלך יש מזל, את יודעת מאיפה את בא, את יודעת איפה השורשים שלך, את יודעת לאן ללכת איתם, אני לא יודע, הוא אומר לי, אני לא יודע מאיפה אני בא, אני לא יודע מאיפה ancestries, איך אומרים את זה, אני לא מכיר את השורשים שלי. וכשהגיעו לארץ העלייה האתיופית, והוא היה אצלי בקורס קיץ, הוא הלך אליהם בצורה שהוא רצה לאכול את כל העולם שלו. הוא אמר לי, תדעי לך תמר, זה פעם ראשונה בחיים שלי שאני במגע עם אפריקה, כי הוא לא היה בכלל עד אז במגע עם השורשים האפריקאים שלו. זה היה כמובן החוויה שלי, שבאותו זמן אני גם קיבלתי את העלייה הרוסית שהגיעו אליי בשנות ה-90, יחד עם זה שהתחלתי כבר לעבוד, שהגיעה אליי גלינה פנוב, את הפנובים, כי הם היו בין בון, בין גרמניה לשוויצריה, ואני הצעתי לגלינה ללמד אצלי כמורה מהמניין, וגם ככה הגיעו לי בשנות ה-90 כל הרוסים, ואני מצאתי את עצמי בעצם בין הישראלים מצד אחד עם הגישה העכשווית, ומצד שני הרוסים עם הגישה האירופאית מקובעת בתוך טכניקה מאוד מאוד חזקה, ולא ידעו איך ניגשים אחד לשני. ותמרה מאירופה שבאה בעצם מגישה אירופאית והבינה מצד אחד את הרוסים עם המשמעת המאוד חזק, שבעצם הייתה מאוד קשה לישראלים, כי אי אפשר היה להכניס אותם לתוך שטנץ של משמעת מסודר מצד אחד, ואת הישראלים עם היכולת ליצור אין ספור, עם ברז של עושים צעד קדימה, צעד אחורה, צעד הצידה, צעד בצד השני, ככה הייתה אומרת גרטרוד קראוס, ואתה כבר יוצר. ואני באמת מצאתי את עצמי עושה, מנסה למזג בין שני הגישות, שזה היה מעשה, לדעתי זה היה מעשה הירואי, כי אני הייתי כל הזמן גם בצד אחד וגם בצד השני, ואיכשהו הגענו באיזשהו שלב לגישה שהיא גישה נאו-קלאסית, זאת אומרת שלדעתי לא מספיק התפתחה בארץ, לצערי הרב, זה היה יכול ללכת הרבה יותר רחוק, אבל בגלל בעיות תקציב, זאת אומרת אתה לא יכול להחזיק להקה ולהעסיק 12 רקדנים ולהעסיק מנהל חזרות ומורים ללהקה ומורים וכן הלאה, זאת אומרת אתה מוצא את עצמך עושה כל החיים שלך עושה פשרות מקצועיות,
כשלשמחתי הרבה לא עשיתי את הפשרות על עצמי, זאת אומרת כתמרה, המשכתי, זאת אומרת פסטיבל ישראל 88, העליתי במסגרת פסטיבל חוץ, מופע עם 80 משתתפים על שגל, ל-100 שנה להולדתו של שגל, עם השאלה האם קיימת אומנות יהודית או האם אנחנו רק אומנים יהודים שעוסקים באומנות. ולקחתי את שגל כתשובה, כי הוא נתן תשובה בלתי רגילה לשאלה הזאת, ובמופע הייתה להקה, כבר אז היו 14 רקדנים שהם היו בחלקם הגדול גם תלמידים שלי וגם אורחים, היה לי שם רקדן מסן פרנסיסקו, מסן פרנסיסקו בלה, שהיה פרטנר שלי, הייתה ורד בן גיאת שאז הייתה בלהקה בבלט הישראלי, שעזבה את הבלט הישראלי שהייתה אצלי, ימית שעוד הייתה ילדה, ריקי ורון, זאת אומרת שהם עשו קריירות יותר מאוחר, והיה מהסמינר הקיבוצים קבוצה שלמה של שחקנים, היו חמישה נגנים פלוס זמרת אופרה שאהרון חרלאפ עשה את המוזיקה, ובאמת זה היה מופע שחזר על עצמו 6 פעמים יום אחרי יום, וכל יום הכפיל את עצמו מבחינת הקהל. לא היה לנו כבר איפה להופיע ביום האחרון של המופע. הקהל ישבה בכל מקום במגדל דוד. עכשיו, גם הייתה לי חוויה בלתי רגילה עם ההפקה הזאת, מכיוון שזאת הייתה צריכה להיות הפקה עם קופרודוקציה של ממשלת צרפת, בגלל ששגל צרפתי. וכמה חודשים לפני ביקשתי תקציב מממשלת צרפת, הם הסכימו לתת לי תקציב, אבל חודש לפני המופע שלחו לי מברק, גילינו שמגדל דוד הוא מעבר לקו הירוק, ואנחנו לצערנו הרב לא נוכל לעזור לתקציבית, מכיוון שזה מעבר לקו הירוק, או שאת מכניסה את ההפקה הזאת בתוך הקו הירוק ונבדוק את האפשרות הזאת. אמרתי, טוב, שלחו לי האחראית של קשרי חוץ מפריס, הלכנו לראות במוזיאון ישראל וראינו ממש לא מתאים, לא מתאים, לקחתי אותה למגדל דוד והיא ראתה, היא אמרה, אני ממש מבינה אותך, אבל לצערנו הרב לא נוכל לעזור לך תקציבית. הלכתי לראות את טדי קולק, וטדי קולק אמר, אין בעיה, אני אעזור לך. 5 דקות לפני המופע הוא תופס אותי, ואנחנו כבר כולנו, כל השחקנים, כל הרקדנים, גם מקהלת ילדים, גם את הבלט של הסטודיו, 80 משתתפים פה בחוץ, הקהל מתחיל להיכנס בתהלוכה שמלווה על ידי תזמורת קלייזמרית, שעשתה תהלוכה, כי היו כל מיני תחנות במגדל דוד, שהיו שם ציורים של שגל, ציורי חי, עסקו בציורים חיים של שגל, מגיע לי טדי קולק, תופס אותי ביד ואומר לי, מיידלה, כמה כסף להוציא מהכיס של היהודי הזה? הוא בא עם חבר אישי של שגל, בוקסנבום, ואני הייתי בשוק, מיידלה, כמה כסף להוציא מהכיס של היהודי הזה.
אמרתי, ואני הייתי בשוק, התחלתי להתעסק בגרושים. הוא אמר, אין בעיה, נעזור לך. ובאמת, טדי עזר. זה, הייתי צריכה לספר את זה, כי זה חלק מהחוויות שאני עברתי עם, עם הלהקה הזאת. והמשכתי, כמובן שבתקופה, זאת אומרת, במהלך כל השנים, הצטרפו עוד קוריאוגרפים, הצטרפו צעירים, רות פולדין, סיגל רוט, ואפרת בג'איו, זאת אומרת, כאלה שלא היה להם איפה ליצור ויצרו. בינתיים ביל יצר עבורנו, והוא הביא לנו ריקוד של טלי ביטי, וחגגנו את העשור של הלהקה, והמשכנו עוד ליצור נוסף, וכל הקו היצירתי שלי הלך בהמשך. אני עשיתי מופע מיד אחרי רצח רבין. רצח רבין כמובן היה נבוטה בשביל החברה הישראלית, ואני למחרת של הרצח מוצאת את עצמי בתיכון, מכיוון שהמשכתי ללמד בתיכון באקדמיה, מושיבה את כיתות י' א' וי' ב', זה היה ממש למחרת על הבוקר, וביקשתי מהם להגיב על מה שקרה. ישבו, אף אחד לא יכול היה לדבר, ובאיזשהו שלב אחת פלטה, מה את רוצה? לא אנחנו עשינו את זה. ברגע שזה פלט לה מהפה, אמרתי, אני חייבת לצאת עם מופע. אני לא יכולה להישאר בשקט, במיוחד אחרי מילה כזאת, מה את רוצה לא עשינו. והחלטתי לצאת במופע, שאמרתי לעצמי, את תצאי עם הכלים הכי עכשווים, מוזיקה חיה של גיטרה חשמלית וסחטים וקונסטרוקציה ו כל מה שאת יכולה לתת מבחינת אמצעים שהם ממש עכשווים לגמרי. ואני יצאתי באמת עם מופע, עם הקרנה על המסך, הקרנה של אומן שנפטר, שעבד עם מרסל מחסו, עם בז'ה, אומן צרפתי שעלה לארץ, הוא קרא לזה מטאפורם, זה צורות אבסטרקטיות מצולמות, ואני ביקשתי מיאנקלה רוטבליט לכתוב לי טקסט למופע הזה, ואני כתבתי טקסט שפותח את המופע. והסתובבתי עם המופע הזה לבתי ספר בארץ, תיכונים, ולפני המופע אני בעצם באתי עם הסיפור שלי, הסיפור כילדה שגדלה בחברה אנטישמית, בחברה אלימה, ובסיפור של ניצולי שואה, ושבעצם כל מה שקרה לחברה הישראלית לא מתאימה לגישה יהודית, שמבחינתי הגישה היהודית היא גישה פלורליסטית. זאת אומרת, והייתי צריכה לדבר על זה לפני המופע. ובאיזשהו שלב, בזמן שאני סיפרתי על הסיפור האישי שלי, שאימא שלי לאחר המלחמה שרדה את הפוגרום הגדול ביותר שהיה בפולין בשנת 46, אימא שלי שרדה את פוגרום קלצה. עכשיו הפוגרום הזה הוא זה שקבע שכל יהדות פולין עזבה את פולין אחרי שהם חזרו מהשואה לפולין. בגלל הפוגרום הזה עזבו, בחרו מפולניה בשנת 46. וכך
נולדתי במקרה בבריסל. האימא פגשה את אבא שלי בגרמניה, שהוא היה בעלה השני שלה, כי בעלה הראשון נחצח בצעדת המוות, וגם אחותי ואחי מנישואים ראשונים גם נחצחו. עכשיו, על הסיפורים האלה, אימא סיפרה לי כשהייתי ילדה בת 5, וכשהייתי אוספת לה על הרצפה, אוספת לה סיכות על הרצפה, כי היא לא ראתה כבר. ואני זוכרת שהיא סיפרה לי, והדחקתי את כל סיפורי הזוועה. וכשנתתי עדות לילדים האלה, אחרי רצח רבין, חיפשתי אנשים שגם עברו את פוגרום קלצה פה, שחיו בארץ, ואולי הכירו את אמא שלי. הגעתי ליושב ראש של קהילת קלצה בארץ, ואז הוא אמר, תשמעי, מצאתי חומר על המשפחה שלך, מצאתי שמות של שני ילדים חרוטים באבן המצבה של הילדים שנחצחו בחיסול הגטו. זה היה ב-43. רוז'ה בת 4 וישראל בן 3. מה זאת אומרת נחצחו בחיסול הגטו? כי מה הייתי מספרת? הייתי מספרת שהם נשלחו לאושוויץ יחד עם אמא. הוא אומר לו, לא, זה לא הסיפור. ונדלק לי חזרה את מה שהדחקתי כשהייתי ילדה בת 5 כשהיא סיפרה לי. ואז הוא סיפר לי, תשמעי, בחיסול של הגטו ב-43 הנאצים החליטו לקחת את כל שארית הילדים מהגטו, הם היו 45 ילדים, סגרו אותם בצחיף לילה שלם, לקחו אותם רגלית בלי ההורים, ההורים לא יכלו לעשות כלום, לקחו אותם לבית הכפרות רגלים יצריף בחמש בבוקר לבית הכפרות וציידו אותם בבית הכפרות, חיסלו אותם בצורה כזאת. עכשיו, אני זוכרת אמא סיפרה לי, ואני אז הקדשתי את המופע צעדים לאחותי ואחי שנחצחו בחיסול הגטו. כמובן שנשלחתי למצעד החיים לתת עדות בפולין, גם לתת עדות על פוגרום קלצה ב-46 וגם כן על רצח אחותי ואחי בבית הכפרות. אבל לפני כן אני נוסעת ללוס אנג'לס, כי שם היה שריד אחרון בן דוד של אמא שעוד ידע את כל הסיפורים. נסעתי אליו עם התמונות שמצאתי בקופסת הנעליים של עם כל התמונות, ואז הוא סיפר, אבל את יודעת תמרה, קוראים לך תמרו כמו סבתא שלך, את יודעת מה קרה לסבתא שלך? לא, עוד סיפור שהדחקתי. ואז הוא סיפר לי, כשהנאצים נכנסו לעיר חמלניק, שזה ליד קלצה, הם ביקשו מכל היהודים לצאת לרחוב ועל מנת לשלוח אותם לטרבלינקה. סבתא תמרו החליטה, היא נשארת בבית. נכנסה למיטה, הנאצים נכנסו לבית, ראו אותה במיטה, חיסלו אותה, זאת אומרת, הרגו אותה במיטה. אז אני תמר, ולא רק זה. עכשיו, באותו סיפור, היה שולח לארץ איש, האח של בעל הראשון של אמא, האח שאמא פגשה אותו כשהיא בכה מקלצה חזרה לגרמניה. היא פגשה במחנה לנדסברג בגרמניה את האח של בעלה הראשון שביקש לשאת אותה.
הרי זה היה במסורת, ואימא סירבה. היא הצטרה כל החיים שלה, שהיא לא התחתנה איתה, איתו, מכיוון שאבא שלי, שהיא פגשה אותו באותו מחנה, היה איש אלים. והיא הצטערה שהיא לא התחתנה איתו. ושאלתי את הבן דוד, תגיד, למה היא סירבה? אז הוא אמר, את יודעת, אמא שלך הייתה כל כך יפה, ובעלה הראשון שיה היה איש גבוה ויפה, וברל היה איש קטן וג'ינג'י. היא חיפשה את הבעל הראשון שלה, וכך היא התחתנה עם אבא שלי, שהיה גבוה ויפה. עכשיו, הברל הזה היה שולח מכתבים לקהילת קלצה פה, וקיצר את שמו, מיכמלניצקי היה שמו למיילניק. וברל בעברית זה דוב. ואני בעצם סגרתי את כל המעגל הזה. התחתנתי עם הדוב מיילניק שלי שמצאתי בלונדון, שאמא לא התחתנה עם הברל חמלניצקי שלה, שהוא הפך את שמו למיילניק בגלל שחמלניצקי היה רודן ידוע ברוסיה, הרי אנחנו מכירים את הסיפור של בוגדן חמלניצקי. ואני תמרל חיה וקיימת, הקמתי במרכז הרוחני של היהדות מרכז לביטוי אומנותי המופשט ביותר, שזה מחול. ככה הגעתי לחופש שלי. בעצם זה מה שהמופע צעדים עשה לי. זאת אומרת, זה פתח לי את התיבת פנדורה הזה שאני סגרתי במשך 30 שנה. ודרך המחול ודרך הצעקה שנתתי לחברה הישראלית נפתחה לי בעצם כל הסיפור שלי. ואז החלטתי ללכת לבית הכפרות בבריסל פעם ראשונה, אחרי 30 שנה שלא הייתי על קבר אמא שלי, ועם אמא של מיכל יבין. זה אומר לך משהו, מיכל יבין? שרצתה מאוד לכתוב את הספר שלי. הלכתי לבריסל כדי לחזור למוסד הנוצרי, איפה שהייתי גם כן, נתנו לי תמונה במוסד הנוצרי, איפה שהיה לי את החוויה הראשונה שלי, של הבמה הראשונה. בסופו של דבר את הספר הזה היא לא תכתוב, מכיוון שאני חושבת הגישה הישראלית לסיפורי השואה אז היה אנחנו גיבורים, אנחנו לא רוצים לגעת בכאב הזה, אנחנו מה שהיה שייך ליותר עולם של קורבנות. כשבעצם מה עשיתי? עשיתי תהליך אישי של מי אני, ולקבל את זה כחלק מהזהות שלי, זה מי שאני. זאת אומרת, אני לא קורבן, אני אומן ישראלי שחי על הזהות היהודית שלו. איך שהוא מרגיש, פה זה קצת מהיידיש, פה זה מהשומר הצעיר, פה זה המפלגה הקומוניסטית, שדרך אגב, באיזשהו שלב, הייתי פעילה במפלגה הקומוניסטית גם בבריסל כשעזבתי את השומר הצעיר. זאת אומרת, יש עליי מכל דבר, גם מהיהדות הדתית, גם זה מי שאני, וזה מה שאני מבחינת האומן שבי. וכמובן, כשאני הופעתי בבריסל עם המופע שלי צעדים, הופעתי עם רקדנית שהייתה אצלי בלהקה פה, רקדנית פלסטינאית. אנחנו העלינו את המופע קופליה עם יאשה ליפשיץ, שהיה אז פה בתוך, הוא היה גם קוריאוגרף, גם מורה של הלהקה, הוא הגיע מיקירוב, לא אלכס, יאשה ליפשיץ.
אני החלטתי, אני מכניסה רגדנית פלסטינאית שהייתה אצלי תלמידה בזמן שבשמואל הנביא היו מגיעים אליי מרמאללה תלמידים פלסטינאים ממש מרמאללה, והילדה הזאת גדלה, הייתה בגרמניה, חזרה לפה בבית לחם וחיה בבית לחם. אמרתי בואי תבואי, אין לך לאן ללכת עם הבלט שלך, תבואי תופי. ואנחנו הופענו עם קופליה בתיאטרון ירושלים עם כל הילדים עם רעלות, הילדים שבאו לראות מירושלים, מבית חנינה, מכל מיני כפרים ערבים באו לראות, ומלינדה דיברה איתם בערבית וסיפרה להם מה זה המופע קופליה. ולקחתי אותה איתי אחרי המופע צעדים לבריסל, הופענו בלב ליבו של שכונה ערבית במרכז קהילתי בלגי, וראו איזה רקדנית פלסטינאית מקיימת דיאלוג עם רקדנית ישראלית. זה היה דבר עזוי, לא הבינו איך בארץ מגיעים לדבר כזה. וניגש אליי, ניגשה אליי חברת ילדות שלי שגרתי ליד התחנת הרכבת בבריסל. עברתי במשך 17 שנה, זאת אומרת אם לא הייתי במוסד, 12 פעמים דירה. מצד אחד או מצד השני של תחנת הרכבת. כאילו אנחנו חייבים להיות באיקון, כי זה מחר שוב הולך לקרות. לא היה לנו שקט, אבל באחד הבתים האלה, אנחנו היינו בשכונה יהודית, בקומה הראשונה היה דרך שוסטר, שזה הסנדלר, עם שני הבנים שאחרי זה נסו, עזבו לבלטימור. בקומה השנייה היה החיית, זאת אומרת תופרת, שזה אמא שלי עם האחי ואני, ובקומה השלישית האופה, דרבקר, עם חמשת הילדים שהגיעו מפולין דרך הארץ בשנת 58, שהיה אז את הגל האנטישמי בפולין הנורא, ודרך הארץ חזרו לבריסל, הגיעו כחווה, ואני הייתי חברה עם הגדולה, ובאה לראות את המופע שלי צעדים. והיא אומרת, את יודעת תמרה, אני רכשתי את הבית הזה, את רוצה לבוא לראות אותו? אמרתי, בכיף, אני באה לראות אותו. ואני הולכת עם צלם טלוויזיה, אני גייסתי צלם טלוויזיה, לצלם אותי חוזרת חזרה לבית שהייתי שם אז בגיל 10. זאת אומרת, זה היה 40 שנה אחרי שאני לא הייתי בתוך הבית הזה, ליד התחנת הרכבת. והוא צילם את כל החזרה שלי בתוך הבית הזה, ואיך אני מגיעה לקומה השנייה והכל הרוס, כי עושים שם רמונט. ואני חוזרת לארץ ומחליטה לעשות מופע שנקרא היו היה, המול יסגבן. לקחתי שיר ערס מתוך השירה ביידיש, המול יסגבן המלך, דה מלך עוד גרת המלכה וסוון סוון, זה שיר ערס שמספרים, היו היה פעם סיפור של מלכות ישראל, של מלך שהייתה לו מלכה, וזה משמש לי, זה שימש לי כחוט השני למופע, וכמובן שהלהקה שימשה לי כזיכרונות, חזרה בתוך כל החדרים שבאתי לראות אחרי 40 שנה. זה היה המופע שלי היו היה. ובינתיים המשיכו גם כן מיכל ברוורמן ליצור, ואליס דור כהן ליצור ללהקה, ופה יש לכם תמונות. ובינתיים גם כן יצרו איוון מרקו שבא מהונגריה. זאת אומרת, הלהקה המשיכה ליצור עם יוצרים ישראלים שבאמת מצאו בלהקה מקום ליצור. ב-2007 אני מחליטה, מורה ליידיש שלי נפטרה,
אני רוצה לעשות מופע על קורצ'אק. כי בסופו של דבר, גם הדרך שאני מלמדת, גם הדרך שאני רואה את הדרך לגדל אומנים, זה לגדל תלמידים שיהיו מעורבים במה שקורה מסביבם. זאת אומרת, לא רק יהיו עסוקים בשיעור בלט או בשיעור מחול, אלא שידעו מה קורה מסביבם, מכיוון שהם הם המתחום של החברה. ועודדתי אותם ליצור מתוך מה שקורה מסביב. לא רק מספיק לעשות דברים יפים, גם צריך לעסוק בדברים שקהל שבא לראות אותך יכול להזדהות עם מה שאתה עושה, ושלא יהיה, כי לי הייתה הרבה מאוד שאלות לגבי ההתעסקות במחול מודרני שהוא מאוד מופשט, והרבה פעמים מרוב זה שאתה מגיע לרמות כל כך מופשטים, הרבה פעמים אתה מאבד, הקהל מאבד את הקו. ולי מאוד חשוב כן להשתמש במופשטיות על מנת לתת חופש דמיון לקהל, כי בסופו של דבר כל אחד ברגע שאתה עולה עם יצירה על הבמה היא כבר לא שייכת לך, היא שייכת לקהל שבא לראות. אתה חייב לתת מה שיופי פה, זה מעבר למילים, אתה יכול גם עוד לתת למי שבא לראות אותך חופש דמיון. אבל שלא ילך לאיבוד, זה מה שמעסיק אותי, שלא ילך לאיבוד. ובגלל זה אני כמובן, בגלל שגדלתי בבלגיה, שזאת חברה שכל הזמן במלחמות בין הזהות הפלמית לזהות הפרנקופונית, ואני כיהודיה איפה אני? איפה אני נמצאת בין המלחמות של זהות אחת כנגד הזהות השנייה? כנראה גם זה אצלי שיחק תפקיד מאוד חשוב. זאת אומרת, ברגע שאני מביאה את עצמי, אני מביאה את עצמי מתוך זהות מאוד ברורה, מי אני. והקטע המופשט הוא אצלי מתיישב מאוד חזק בעולם הסמלים, אצלי סמל מאוד מאוד חשוב. אני אתן לכם למשל כדוגמה, כשאני החלטתי להעלות את המופע על קורצ'אק, בפולין מתייחסים לקורצ'אק כמחנך פולני. לא מדברים על היהדות שלו בכלל, כי הוא מחנך שירש לאנושות את חוקי זכויות הילד ביוניסף, ביונסקו. זאת אומרת, הוא קבע פה בארץ בקושי יודעים את זה, וזה למה? בגלל שהסיפור הסופי של קורצ'אק בעצם מחק, זה שהוא החליט ללכת לסופו עם הקבוצת היתומים שלו, זה מחק לגמרי את הירושה שלו לאנושות פה בארץ. זאת אומרת, כשמדברים על קורצ'אק ישר מדברים על שואה. ולי זה היה מאוד חשוב לא לדבר על שואה כשמדברים על קורצ'אק, כי הוא קבע לי דרך המחנכת שלי איך אני צריכה לחנך את הדורות של הרקדנים שאני מגדלת. וכשאני העליתי את המופע על קורצ'אק, הוא עסק בקבלה, הוא עסק בסיפורים של הרב יהודי, זאת אומרת, העליתי סיפורים שהוא כתב. גם יש שם בתוך הקוריאוגרפיה, יש את קרוזלה עם אותיות עבריות, שהקרוזלה היא משמשת לי גם כקרוזלה לילדים,
אבל גם כסביבון נפל הפור, הגורל. זאת אומרת, הסמלים הם אצלי מאוד חזק בכל המופעים, גם בצעדים, סמלים יהודים שהם בעצם הם מאוד הם קבעו את דרך היצירה שלי. מעבר כמובן לנסות לערב את הרקדנים בתוך היצירה מבחינה תנועתית, כי כשאתה עוסק במחול מודרני, אתה עוסק במחול עכשווי. זה לא יעזור. אומרת, הדברים מתקדמים, אתה לא נשאר בשפה תנועתית שהיא הייתה לפני 30 שנה. זה לגבי הקורצ'אק. ולפני שנתיים, שלוש, הגיעו אליי תלמידות, שבעצם אחת מהם הייתה אצלי בלהקה, דווקא רקדה עם הקורצ'אק, חזרה בתשובה, ובתוך היה רקדה קטע של תפילה שעשיתי, הבחורה התחתנה, חזרה בתשובה, והגיעה לי עוד אחת, תמרה, למה שלא נעלה את המופע הזה איתך? אין לנו איפה להופיע, הרמה במגזר הדתי הוא לא מספיק גבוה בשבילנו. אין לנו מקום איפה להופיע, אין לנו מקום איפה לרקוד, איפה ליישם את היכולות הטכניות שלנו. וככה בשנתיים שלוש האחרונות הגיעו אליי, ואני היום מעלה יצירה שאז העליתי ב-84 בכיכר בתי המחסה את השלוש מחשבות מאת רבי נחמן מברסלב. אנחנו מעלים את זה מחדש, אבל לא כמו שזה היה אז. זאת אומרת, גם המוזיקה, כי הדברים משתנים. זאת אומרת, אתה צריך, אם אני ממשיכה ליצור, צריך להיות עכשווי, אין מה לעשות, חייבים להשאיר משהו שבעצם הילדים שהם מעורבים ביצירה שלך יכולים להתחבר, וגם בגלל שהם יוצרים בעצמם בשבילך, הם מחוברים יותר ליצירה. זאת אומרת שהחומרים יוצאים מהם, הקו מנחה הוא מאוד ברור, זה קו שלי, אנחנו לא נסתה מהקו הזה, אבל היום אני עם רקדניות הרבה יותר בוגרות, שהיכולות הבאה שלהם הוא הרבה יותר בוגר ועשיר ופחות קופצני ויותר על הקרקע ועם חומר רוחני יותר עשיר. אין מה לעשות, כי עברנו בכל זאת 40 שנה, זה 30 שנה, 84 זה כבר 32 שנה, נכון? וגם רונית זלטין, שבעצם, אז רונית שאני לקחתי מגיל 12 בבית פומרנץ, ועברה מקרמון, איפה שהרקדתי, נתתי להם את הטכניקה, מקרמון עברה לברטה ימפולסקי בבלט הישראלי, ומהבלט הישראלי לענבל עם מרגלית עובד, וממרגלית עובד הלכה לניו יורק, אני חושבת ש... ומניו יורק אוהד נהרין ביקש ממנה להגיע לבת שבע מניו יורק, וכיכבה אצל אוהד כל כך הרבה שנים, בינתיים עשתה חזרה בתשובה עמוקה מאוד וחזרה לתמרה, והיא הולכת להופיע בסולו שאני הקדשתי לבן שלי, שקראתי לסולו הזה צחוק עשה לי, אולי ראית את זה רינה, עם אוהל שקיבלתי פרס גרטרוד קראוס, אני הקדשתי את זה לבן שלי, מכיוון שהבן שלי הגיע אליי תינוק מאומץ, כשאני הייתי כבר בת 36, אז זה היה מבוגר, היום זה תחילת הדרך,
ואני החלטתי שאני עושה ריקוד על שרה בגלל שזה מתאים לבן המאומת שלי שהגיע אליי לגיל סכונים, אפשר לחשוב. ואני עשיתי פה ריקוד שבעצם התבסס על המטמורפוזה של מי שרי לשרה. עכשיו אני אז עבדתי עם נדין שנקר שמלמדת בבצלל אומנות יהודית קבלה, היא מלמדת קבלה, וישבתי הרבה מאוד עם כמה, גם על השגל, וגם אני יושבת המון עם אנשי רוח, כי זה נותן עומק ליצירה שלך. ואני ביצירה הזאת נתתי ביטוי לפירוש הקבליסטי של איך משרי, היא אז הייתה שרי, האות שרי, שרי, היוד התפצל לפעמיים ה', אחד הלך לשרה והשני הלך מאברהם הלך לאברהם. היוד היא הייתה שרי לפני הבשורה, אחרי הבשורה היא הפכה להיות שרה. עכשיו מהיוד שזה אות עשר וזה אני שהתפצל לפעמיים ה', שזה פעמיים חמש, ה' זה חמש, שזה אות החיים, היא הייתה בשלה לתת חיים. וככה טיפלתי ביצירה הזאת. אני יכולה עוד לספר הרבה מאוד מעבר, אבל אני חושבת ש... מעבר לזה, זאת אומרת, אני ממשיכה לגדל תלמידים שעוברים רקדן מצטיין, והנה אנחנו הולכים לחגוג דרך אגב 30 שנה ללהקה. העברתי את הניהול האומנותי של הלהקה, העברתי לליאור לב שהבאתי מגרמניה, הבאתי אותו מגרמניה, והוא מנהל את זה אחרת, אני נותנת לו חופש פעולה, ואני ממשיכה לקבל תלמידים מכל המגמות ומקדמת אותם ללהקות. עכשיו בתוך הגלה שאנחנו הולכים לעלות, ביקשנו מתלמידה שגידלתי, מקורינה פריימן, שהיא היום בבת שבע, לבוא עם סולו שנותן לה אוהד נערין להופיע בשביל הגלה הזה. מהלהקה הקיבוצית מגיעה אליי רננה רנדי, שהגיעה אליי כלום, לא ידע שום דבר, כלום, ו... מופיעה בשביל הלהקה. אנחנו נעלה כמובן עוד איזה קטע קטן, אבל היום זה כבר להקה אחרת, אבל היא ממשיכה לחיות, ובשבילי זה מאוד חשוב שמה שהקמתי ממשיך לחיות. וביניהם כמובן זה מגמת המחול הראשונה בארץ, שזה היה בדיוק לפני 40 שנה, ב-76, זאת אומרת בספטמבר זה יהיה 40 שנה, עם אבא שלך, שכתבנו את תוכנית הלימודים עם אבא שלך, וחסיה כמובן שהיא בעצם פנתה אליי לבנות את זה בפועל, וזה ממשיך, והנה החבר'ה האלה עושים חייל. יש לך את גם דניאלה אגמי שבניו יורק, חופש שעכשיו אני מבינה שהוא גם בחופש הולך לביים בזה בברודווי. עידו היה פה, עידו היה חלק מהצוות, ג'יי היה חלק מהצוות,
גלינה פאנו וביל לותר, כל הגדולים שהיו במדינה הזאת היו מיה, ונתתי מקום, כי אני חושבת שרק צריך לדעת לתת. בכיף, יש מקום לכולם בעולם, לכולם, וצריך, זה המוטו שלי, יש מקום לכולם. מתי עברת הנה? עברנו הנה אחרי ב-94. לבית הנוער העברי, כי נקלענו בגלל מלחמת המפרץ, נקלענו לבעיות כספיות מאוד קשות שם. ולא הייתה לנו ברירה, אז עברנו לפה, אבל המשכנו. נהדר. תודה רבה. רגע, שאלה אחרונה שתמיד את שואלת. אנחנו תמיד שואלות שאלה אחרונה. אם יש לך משהו להוסיף שלא הגענו, אבל התמונה כל כך ברורה, כל כך הרבה דברים מאוד מעניין, אבל יש משהו להוסיף? יש משהו שלא דבר עליה? תראי, יש תמיד משהו להוסיף, כי כשאתה מעמיק, גם, תראי, גם בשיטת, למשל בשיטת הוראה שלי, שהיא שיטה שמשלבת, קודם כל נותנת הרבה מקום מרכזי לתלמיד, כמו ששמעתם, זאת אומרת להוציא מהאישיות של התלמיד ולא להכביד עליו. אני משלבת גם שיטת אלכסנדר בתוך ההוראה שלי, כי זאת שיטה שאני חוויתי על עצמי שהיא תורמת לי רמה טכני הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה. ובגלל שאני ממשיכה עוד ללמד, אני מגלה כל יום שהתלמידים שלי מאפשרים לי להתקדם גם בהוראה שלי. זאת אומרת, אני לומדת מלנסות לעזור לכל אחד, אני לומדת עוד דברים חדשים על גוף האדם, ומאוד הייתי רוצה דרך אגב לכתוב על זה, כי אני חושבת שגם זה שאני מלמדת קלאסי וגם זה שאני מלמדת מודרני, האפשרות הזאת ללמד גם ברמה מקצועית, זאת אומרת גם את הקלאסי ללהקה וגם כן, כי אני גם מלמדת את הלהקה, זה מאפשר לי להבין איך אחד השפיע על השני כדי להיות יותר זורם ויותר ברמה יותר גבוה. זאת אומרת שהיכולות הן הרבה יותר גבוהות, בגלל שזה לא מקובע, אלא שזה חי. זהו, זאת אומרת... לספרים, בדיוק. אני מאוד מקווה שאורלי דווקא כי אורלי מאוד בתוך, היא עוזרת לבגרות, לעבודות הסמינריות, לבגרות במחול. אז ביקשתי ממנה שתעזור לי לכתוב, מכיוון שיש הרבה מאוד דברים בהוראה שאני יכולה בהחלט להוסיף בגלל הגישה היותר מתוך התלמיד ולא הפוך. תודה. בבקשה.